מגילת רות לילדים, כתבה ריקי זקן. ימים קשים בארץ, ימי רעב, והאיש אלימלך לקח את אשתו ושני בניו לגור בשדה מואב. כעבור זמן לא רב, יום בהיר אחד, אלימלך עזב, אלימלך לא שב. נותרה אשתו נעמי עם שני הבנים. עברו הימים, גדלו שני הבנים. האחד נשא לאישה את עורפה, השני נשא לאישה את רות. עברו השנים, ויום אחד בעיר עזבו הבנים, עזבו ולא שבו עוד מהמרחקים. נותרה עמם נעמי עם שתי חלותיה, רות ועורפה. חשה נעמי בצער, כי באמתחתה לא נותר דבר עבור חלותיה המלאות חיות, עורפה ורות. קרבה נעמי אל הקלות, נפרדה מהן ובעיניה דמעות. עורפה הלכה לה לדרכה, ורות בנעמי דווקא. ביקשה רות מנעמי להישאר עמה, ביקשה רות מנעמי, אנא, אסכימינה. כי אל אשר תלכי, אלך, ובאשר תליני, אלים, אמרה רות לנעמי, אנא אסכימי, ואשאר איתך, תמיד. נעמי ורות, יד ביד, עזבו את שדה מואב, והגיעו לארץ, ביחד. ובארץ זמן קציר, ואיש גיבור חיל ניצב בשדות על הקוצרים. הלכה רות לשדה ללקט שיבולים, פגשה את האיש וחששה. האיש שמו בועז, והוא שמע על טוב ליבה העז. הוא שמע על חמלתה, כיצד דבקה בנעמי חמותה, ולא עזבה אותה. אמר בועז לרות, עם טוב לב שכזה, אל תחששי, צאי אל השדה. לקטי שיבולים ושעורים, מזה ומזה. אמר בועז לרות, אני ידידך. עודתה רות לבועז והלכה ללקט בשדות הרחבים. עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים. שבועות, חג, מתן תורה, כתבה, ריקי זקן. נעשה ונשמע, אמרו בני ישראל בצל ההר. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. בקצה ההר עמדו, המתינו למשה רבנו. ומשה רבנו ירד
מהר סיני. עם שני לוחות הברית חקוקים באצבע אלוקים. בקצה ההר עמדו בני ישראל נרגשים. בקצה ההר עמדו בני ישראל וקיבלו את התורה. שיר לשבעת המינים, כתבה ריקי זקן. שיר לחיטה ושעורה המחוללות בשדות. שיר לחיטה ושעורה בחג השבועות. שיר לגפן ותאנה רעננות. שיר לגפן ותאנה בחג השבועות. שיר לרימון שופע אסיס אדום. שיר לרימון בחג השבועות. שיר לבית מבשר השלום. שיר לבית שיר לשלום. שיר לתמר שיצא היום לרקוד. שיר לתמר בחג השבועות. ארץ זבת חלב ודבש, כתבה ריקי זקן. בארצנו ביקורים היום הבאנו. פירות הארץ עייפים. פירות הארץ המיוחדים. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. בארצנו שיבולת רוקדת בגננו. שיבולת נעה ברכות. שדות לבשו מלכות. בארצנו היום. ארצנו היפה, ארץ זבת חלב ודבש. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב.
כולם אוהבים סלט ירקות. כולם. כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים. ירקות בשלל צבעים. ירקות מעובבים. כולם אוהבים. כולם. כל מי שאני מכיר בעולם. שמש שמחה, כתבה ריקי זקן. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. השמש מחר תחייך, תיתן חיבוק מלא חום. היא הבטיחה שתבוא לשלום. ואני הבטחתי לקבל את פניה בשמחה ובכן. הבטחתי להתבונן. הבטחתי לשכוח ולא לזכור את הענן האפור. הבטחתי לשכוח את הקור. והשמש הבטיחה בחזרה שמחר היא באה בשירה. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות? תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים.
אהבה עם מחשבה טובה. כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים, ואני אוהב אותך ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח, ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה, אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.